תכירו את שמוליק. שמוליק משרת בבסיס פלמחים והגיע עד לכאן כדי להציג לכם מספר דגישים לחורף שמגיע. שמוליק, לא יורד גשם. מה יש לך? אמרת חורף. שמגיע. אז בזמן ששמוליק מנסה לקפל את המטריה, חשוב שתכירו שבחורף קיימים סיכונים ייחודיים. הצפות בשטחי הבסיסים, פגיעות קור, רוחות חזקות, התלקחות מכשירי חימום חשמליים ועלייה חדה בכמות הגימלים. הצלחתי. מעולה. בואו נתקדם לרכב. לשמוליק יש רכב איביזה שהוא כל כך אוהב. שמוליק, רגע, בדיקה לחורף כבר דאגת לעשות? וואלה לא. אתה מבין שזה בסיסי כמו לזכור את הקוד לרכב? אני מקווה שאתה זוכר, כן? את זה כן. לפחות זה. בינתיים, תתניע את הרכב ושים לנו רדיו. שלום לכם! כאן אליאדי בדרכים. החורף כבר כאן, וגם הסכנות הכרוכות בו. עלינו להקפיד על כשירות הרכב טרם הנסיעה בתקופת החורף. 1. תקינות אורות הרכב ופנסי ערפל. 2. תקינות המגבים והמתזים. 3. הקפדה על לחץ אוויר על פי הוראות היצרן. ובמעבר חד לפינת האסטרולוגיה, מזלות המים בחורף נוטים... קבל את זה! כן המפקד. אני לא המפקד שלך. יאללה, סע לכיוון התקלה שפתחו לך בעמוד תאורה. שמוליק, מה אתה עושה? תסתכל למטה, כבל חשמל בשלולית. זה מתכון לאסון פוטנציאלי. אתה חייב להיות ערני לשילוב הקטלני שיכול להיגרם בין מים וחשמל. חשוב שתכיר שיש להימנע מהעבודה עם כבל מעריך באזור רטוב. ואולי הכי חשוב, עבודה בסביבה רטובה יכולה להוביל להתחשמלות. וואלה אתה צודק. יופי, מעולה. נראה לי שסיימת כאן את היום שלך. אתה יכול לחזור לכיוון המגורים. שמוליק, אתה לא חושב שאתה נוסע מהר מדי? מה, לא מותר כאן 80? בחורף זה קצת שונה. יש לזכור שהכביש רטוב, מה שלבסוף מגדיל את טווח הבלימה וסכנת החלקה. בנוסף לכך, צריך לשים לב שבחורף הראות מוגבלת, ולכן עלולים לזהות באיחור הולכי רגל ומכשולים בדרך. מעולה, הגענו בשלום. כל אחד עכשיו יאמר, האם כששמוליק יגיע אלינו, הוא יהיה ספוג במים? הוא יחלה בהיפותרמיה? הוא יקבל גימלים? אוקיי, נראה לי שכל התשובות נכונות. מה? למה? כי זה המתכון להיפותרמיה. היפותרמיה נגרמת כתוצאה מכך שחום הגוף יורד מתחת ל-35 מעלות. מזג האוויר הקר מסביב, בשילוב הביגוד הרטוב שלך, מגשה על הגוף להתחמם. ולכן, בפעם הבאה חשוב שתקפיד על לבישת בגדים מותאמים לחורף והחלפת לבוש רטוב. שתיית משקה חם ואכילת חטיף על מנת להעלות את טמפרטורת הגוף. אני באמת מתחיל להרגיש קור בכל הגוף. אז כנס לבית מהר ותחליף לבגדים יבשים וחמים. שמוליק, השארת את המפזר חום מהבוקר דולק. אוי שיט. קבל אותו מהר. השארת מכשירי חימום ללא השגחה מגדילה את הסיכוי לאירועי שריפה. לכן יש לוודא ניתוק תקי חשמל בבית השקע ביציאה, הרחקת מוצרים דליקים ממכשירי חימום. מה אתה עושה? רושם לעצמי. רגע, רשמת את כל מה שאמרתי עד עכשיו? כן. תראה לי. וידאו שהרכב כשיר ומוכן לחורף. הפחתת מהירות הנהיגה כאשר הכביש רטוב. סכנת מגע בין מים לחשמל. שמירה על חום הגוף על ידי לבוש יבש ומותאם. אי השארת מוצרי חשמל דלוקים ללא השגחה.